איזה יום שמח לי היום, פתע בא אורח לי היום. אז בטוח לא, תלבישי אותו. יפה, יפה, סמלה. עכשיו בואו נעשה תסרוקת עם תמי יפה. מיוש, איפה חיוכי? את הולכת למסיבת סוף שנה, את יודעת? כן? יהיה כיף במסיבה? את אוהבת מסיבות, נכון? יהיה לך כיף במסיבה? Yeah.
מאיה לא מתביישת. איזה יפה! מה יש קשה? אני לא זוכרת. וואי, יפה בזילי. קוש קוש, נשיקה. תביא נשיקה. דיסקוטק לילדים. כל הילדים עובדים.
מקלל, מקלות, הכי, שוב, מה, והיא תרפו למנגינה וטוק, טוק, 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 מי זה שם בבקשה, טוק, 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 אלו הם מקלות ההקשה. והצטרפו למנגינה, טוק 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 טוק, מי זה שם בבקשה, טוק תעשי בועות, תראי לאבא איך את עושה בועות. ויק, תעשי נגד הרוח פשוט מהים. וואו, איזה יפה. יאללה מאשקה, תעשי ככה, בואי, תבלי, בואי נעשה לה, בואי נעשה לה, בואי נעשה לה, בואי נעשה לה, תעשי ככה, תעשי ככה. Right.